הפעם אני מכניסה אתכם למגרש הביתי שלי, לראות איך עושים הכל בגדול, ועם המון סבלנות ואהבה. אז קדימה, לובשים כובעים, בגדי עבודה ומתחילים. היום אנחנו ביום מלוכים בקונדיטוריה, ועכשיו אנחנו מכינים גריסיני. גריסיני זו אחת העוגיות הכי טעימות שיש, מלאה בפיצוחים, עם בצק דקיק. בואו נראה איך מכינים אותה. יש לי פה 21 קילו קמח, 5-200 חמאה, 10.5 קילו של גבינה, והעוגיות גריסיני שלנו. זה יספיק לנו להיום? בוודאי. אוקיי, על הכיפק. אחרי שהבצק יצא מהמלוש, אנחנו מחלקים אותו לכדורים קטנים של 600 גרם, ונותנים להם לנוח לילה במקרר. מחר אנחנו נפתח אותם על המרדדת. השלב הבא, אחרי המרדדת, זה התוספות. מבצבצים, כלומר שמים ביצה, ומלא מלא הפתעות. כל אחד שם מה שבא לו. מחדירים את ההפתעות לתוך הבצק, ומחוררים. ועכשיו חיתוך, והייד אל התנור. 165 מעלות, משהו כמו 20 דקות אצלנו בתנור הגדול. הגריסיני יצא מהתנור, התקרר קצת, ועכשיו רגע בוא ניתן בקרת איכות. מעולה, אפשר לארוז. אז ראינו שבמפעל הכל הולך באקסטרה לארג', מרדדות, שקים של קמח והרבה אנרגיה וסבלנות. אבל תראו איך את הגריסיני הזה אפשר בכיף לעשות גם בבית, ולגבי האורחים, גם להם תהיה עבודה. תכף תראו. את הגריסיני הללו ניתן להכין כמה ימים מראש ולשמור בכלי אטום. הדבר היחידי שאולי קצת מורכב במתכון הזה, היא העובדה שמכינים את הבצק יום לפני אפייה. אבל דווקא כשמארחים, זה ממש נוח להכין כמה שיותר דברים מראש. ולכן זה פחות רלוונטי. במקום לדבר, נתחיל. בצק גריסיני, מיקסר עם וו גיטרה. אנחנו מתחילים בחמאה, בטמפרטורת החדר. 150 גבינה לבנה מוצקה, מערבבים קצת. אוקיי, כמו שכבר למדנו, מערבבים מלמטה, עוזרים למיקסר. גריסיני זה בעצם שם קצת מוזר לקרקר הזה, כי הגריסיני המקורי הם בעצם משהו איטלקיים שמקבלים בכל ארוחה באיטליה לפתיחת התיאבון. אבל אני משום מה, לפני שנים נדבקתי לשם הזה, וככה קוראים לזה אצלי. אגב, המנה הזאת, הגריסיני, אצלנו נמכר כעוגיות פריחות, ואלה אחת העוגיות הראשונות שיש לי מלוות אותי כבר המון המון שנים. שמתי כוס קמח לבן, עכשיו אני שמה כוס קמח, חיטה מלאה. הקמח שלי הוא 100% מלא, נטחן מהגרעין כולו, הוא בעל ערכים תזונתיים בריאותיים גבוהים מאוד. אוקיי, מה שנוצר לי כרגע זה מין תערובת פירורית כזאתי, ממש עוד לא מזכירה בצק, ואני מוסיפה את כל שאר החומרים, יש לי פה מלח וסוכר ואבקת אפייה ושמן זית ושמנת מתוקה. זהו, הבצק המדהים והחום שלי מוכן. כדי שאני אתחיל לעבוד איתו, הוא חייב לנוח לילה במקרר. כי תראו איך הוא נראה עכשיו, הוא ממש נקרע, הוא ממש לא אלסטי. אי אפשר לעבוד איתו, ואחר כך אני ארצה לרדד אותו ממש ממש דק. אז לילה במקרר, ניילון נצמד, ומחר הוא כבר ייראה אחרת לגמרי. ומה הכינותי מראש? בצק גריסיני, שנח לילה במקרר, קר ונעים לעבודה, נראה יותר מגובש. ואותו אני אפתח על נייר אפייה, גם
מאוד דק. אני מחזיקה כשאני מרדדת, ואני רוצה לרדד דק את הנייר אפייה ככה עם הבטן על השיש. זה נותן לי את הקונטרה, ואז נייר האפייה לא בורח לי. קצת קמח אם צריך. ואני פותחת לכל הכיוונים. אני מגיעה לרידוד דק, משהו כמו 3 מילימטר. הסוד לקרקר המושלם זה רידוד דק, סבלנות. תראו איזה יפה הבצק שלי, מנוקד בנקודות חומות. אני אישר אותו קצת. אתם יכולים לבחור באיזה פתעות שאתם רוצים. מה שאני אוהבת לעשות זה לעשות כל משטח בטיבול אחר. אז ככה, ביצה חייבת תמיד להיות, והיא תבוא ראשונה. לפני הכל, היא זו שתדביק את כל התבלינים. אז יש ביצה, ועכשיו אני אשים את התוספות שלי. פה אני אשים גרעיני חמנייה, ומלח גס. ועכשיו, לא מספיק להניח אותם, צריך לעבור עם הארוך ולהחדיר אותם קצת לבצק. את זה אנחנו נעשה ממש ממש בעדינות, כדי שהבצק לא ייקרע. אוקיי, ואז נחתוך. אנחנו יכולים לחתוך את זה לעוגיות קטנות, או אם נרצה לארח, אנחנו יכולים לחתוך את זה לחתיכות גדולות, וממש מעין קרקרים כאלה, שעליהם אחר כך נוכל להניח גבינות. ולפני אפייה, אני מתיזה על בסיס שמן זית, חסכוני, קל ונוח לשימוש, והייד על התנור. 165 מעלות בתנור חם, משהו כמו 12 דקות. הקרקרים שלי, חתיכים, שזופים ויפים, יצאו מהתנור, התקררו, הכנתי פלטת גבינות מהממת ופירות, ועכשיו לשלב ההרכבה. קדימה, גם אני, גם האורחים, כולנו ביחד, כל אחד מרכיב לעצמו את הביס המושלם. אני אבחר לי בגבינה שאני אוהבת, ובטוטונים חמודים, וקדימה, חגיגה מתחילה.